גירוש המסתננים עכשיו, הנה כמה נתונים מעניינים מסקר שפרסם היום ישראל היום. קודם שאלת השאלות, האם ישראל צריכה לגרש את השוהים הבלתי חוקיים מסודן ואריתריאה? 58% תומכים, 23% מתנגדים. בישראל היום ובגל החדש גם בדקו את השאלה האם לישראל יש חובה מוסרית לקלוט אותם כפליטים. 59% אומרים שאין חובה כזאת, רק 24% חושבים שיש. ובשאלה האם נכונה ההחלטה לגרש למדינה שלישית באפריקה, 63% חושבים שההחלטה נכונה, רק 20% חושבים שההחלטה שגויה. אלדד בק, שליח ישראל היום ברואנדה. אלדד, שלום. שלום, לילה טוב. אלדד, אתה מספק היום לקוריך הצצה לרואנדה, בעיקר ניסיון להתמודד עם הטענה הזאת שאנחנו שומעים כאן בישראל לא מעט בימים האחרונים, לפי המסתננים שמורחקים מכאן נשלחים אל מותם. אז איך נראה המוות שם ברואנדה? אני מאחל לכל אחד מאיתנו כזה מוות. לא, תראה, האמת שהסיבה שאני הגעתי לכאן זה באמת לבדוק מה עומד מאחורי כל ה... סיסמאות הללו, אם זה באמת נכון או לא נכון. אני רוצה לומר לך שאני בעברי עבדתי כאן באפריקה, לא רחוק, במדינות סמוכות, ואני די נדהמתי לגלות את רואנדה, משתי סיבות. קודם כל, כי כמו שאמר לי היום מישהו שעובד כאן ברואנדה תקופה מסוימת, רואנדה זה לא אפריקה, וזה באמת לא אפריקה, זאת מדינה מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו מתארים לעצמנו, מה שאנחנו מכירים מאפריקה, מדינה מאוד מאורגנת, מסודרת, נקייה. רמת הביטחון כאן היא מאוד מאוד גבוהה. אלדד, אבל המסתננים שיורחקו מישראל הצטרפו למעשה לעשרות אלפי מהגרים ממדינות אחרות באפריקה, שכבר נמצאים שם בגלל אותם תנאים שאתה מתאר. אנחנו צריכים לעשות באמת הבחנה, אני חושב שהגיע הזמן לעשות הבחנה בין כל ה... המונחים השונים. יש כאן ברואנדה, קודם כל אנחנו צריכים לזכור שרואנדה עברה טראומה מאוד מאוד גדולה לפני קרוב לרבע מאה, 1994, רצח עם איום ונורא, ברברי, בין שתי קבוצות אוכלוסייה, כלומר קבוצת אוכלוסייה אחת, שטבחה באכזריות איומה ונוראה בשנייה. רואנדה הצליחה לצאת מהמצב הזה, עד כדי כך שעשרות אנשים שנמלטו מרואנדה והיו פליטים במדינות אחרות חזרו לכאן בשנים האחרונות, ולמעשה ב-31 בדצמבר 2017 המעמד של פליט לרואנדי שעזב את ארצו מסיבות של רדיפה בוטל על ידי האום באופן רשמי, זאת אומרת כן. שאין יותר רשמית פליטים רואנדים ברחבי העולם. מעבר לזה, המצב כאן הוא כל כך טוב שפליטים ממדינות שכנות, אם זה הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו, אם זה בורונדי, מגיעים לכאן. רואנדה מארחת כיום על אדמתה מעל ל-170 אלף פליטים שמוכרים על ידי הקיף, ואל כל הקבוצות הללו אמורה, אם וכאשר ייחתם באמת ההסכם בין ישראל ורואנדה, אני מבין שעדיין אין הסכם, אין ממשיכים לעבוד על זה, אמורים להצטרף המוחקים לישראל, לא במעמד של פליטים, אלא במעמד של בעלי אשרת שהייה. אוקיי, אלדד בק, שליח ישראל היום ברואנדה, תודה רבה לך על הדברים האלה משם. תודה, אלדד. תודה לכם ולילה טוב.